פורשה טראבלס גאה להציג. איטליה, גרמניה, אוסטריה, שווייץ. חוצים את אירופה במסלולי הנהיגה המלהיבים בעולם. 1,600 קילומטרים של נהיגה באדרנלין צרוף, לצד נופים פנורמיים עוצרי נשימה. חוויה איכותית ומרגשת. אירוח מפואר במלונות יוקרה, 5 כוכבים. חוויה קולינרית עשירה ומגוונת במסעדות שף איכותיות. לנהוג, להתרגש, להגשים ולהנות מחופשה מוטורית מדהימה של פעם בחיים. טירות, ארמונות, תערוכות רכב, שופינג ובילויים. הגבולות שלנו הם הדמיון שלכם. חופשה באדרנלין שלא הכרתם. מסע איכותי ויוקרתי מבית פורשה טראבלס.